פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בפעם הראשונה פגשתי את אוהד בטיסה לארצות הברית, ושם היה לו מספיק זמן לפרוס בפניי את משנתו האמונית, המדינית, הכלכלית ובעיקר הפוליטית. מאז, כל פעם שמערכת חוגי הבית של ערכים שולחת אותי לאזור המגורים שלו, אני מעדכן את אוהד והוא מגיע באדיקות. אוהד מגדיר את עצמו הומניסט חילוני שיש לו ערכים משלו, להם הוא נאמן באדיקות, ולאורם הוא גם מחנך את הילדים שלו, ואני יכול להעיד שזה נכון. שנינו דתיים, אמר לי פעם אוהד באחת השיחות שלנו, רק שאני דתי של החילוניות, ואתה של התורה. בשונה ממך, אהרון, שקודם כל מסתכל מה כתוב בתורה, ורק אחר כך מעצב את הדעות שלך, אני ניגש לכל החלטה ודעה בידיים נקיות. לי אף אחד לא קובע את הדעות. אני קודם כל בודק למה אני מבקש להחליט כך ולא אחרת, ורק אחרי שאני מגיע למסקנה שההחלטה נכונה ונטולת נגיעות אישיות, אני גם מאמץ ומבצע. אגב, בגלל הערכיות שלו, אוהד גם חבר בלא מעט אגודות וארגונים שעוסקים באחרים ולא בעצמם, כמו ארגונים שדואגים לבעלי חיים ולאיכות הסביבה. בקיצור, מדובר באדם ערכי ואקטיביסט אמיתי. תכונה נוספת שמייחדת את אוהד, היא הדשים שאני מקבל ממנו כל פעם שנושא שקשור לציבור החרדי עולה לדיון בתקשורת, שזה כמעט כל יום. לפעמים זה בגלל אמירה של פוליטיקאי חרדי, לפעמים זה אדם חרדי שנתפס בכלכלתו, ולפעמים זה בגלל תחקיר שעוסק בציבור שאליו אני משתייך. וככה זה עובד. זה מתחיל עם בוקר טוב אהרון, ואז ציטוט של התקציר של האירוע, ובסוף הוא כותב לעיונך, או הסבר בבקשה, כאילו שנבחרתי להיות עורך הדין של הציבור החרדי. השבוע אוהד שלח לי הודעה ארוכה מאוד, שבה הוא כותב שהוא מעריך שאני כנראה שמח מאוד לעידו של הגוש שאיתו הוא מזדהה, ושאין לו ספק שאני חוגג את העובדה שהמפלגה שייצגה את הערכים שלו בכנסת יצאה לגמלאות, ושסוף סוף בעזרת השם החרדים חזרו לשבת על השיבר של המדינה כדי לקחת ממנה הכל בלי לתת כלום, ושאני צריך להבין שככה אי אפשר להמשיך, ושאת הסיסמה ייתנו יקבלו, לא ייתנו לא יקבלו, צריך להכיל לא רק על הפלסטינאים אלא גם על החרדים, ושמאוד כדאי שאני איידע את החברים שלי שיש גבול לכושר הסיבולת שלו ושל החברים שלו, ושהגיע הזמן שהחרדים יעשו חשבון נפש, ושזה שהם ניצחו בבחירות זה לא אומר שהם יכולים להתעלם מהזכויות של מחצית העם, ושהכל מתוך אהבה כמובן. במקום לענות לו, עדכנתי אותו על ההרצאה הקרובה באזור המגורים שלו וקבענו להיפגש. כשנפגשנו, גיליתי שאוהד לקח את התוצאות של הבחירות באופן מאוד אישי, והפעם הוא לא חייך בכלל, ולא היה קשה להבחין בעובדה שהוא מגיע לפגישה עם בטן מלאה מוכן לשיגור. אז ויתרתי על מילות הנימוס וניגשתי ישר לעניין. תגיד אוהד, אמרתי לו, נכון אתה תמיד מספר לי שבשונה ממני אתה מקבל את ההחלטות שלך על בסיס טהור ונטול נגיעות אישיות? נכון, אמר לי אוהד. אז אולי תסביר לי, איך החשיבה שלך יכולה להיות בררנית כל כך? הרי זה לא סוד שיש במדינה שלנו שני מיעוטים שלמרבה הפלא חולקים ביניהם לא מעט מאפיינים זהים. שניהם חיים במסגרות מסורתיות. שניהם מונעים ממדד איכות החיים להמריא. שניהם לא מאמינים בערכים שאתה מאמין בהם, בשניהם לא משרתים בצבא, ובשניהם הנאמנות לאמונה שלהם קודמת לנאמנות למדינה. לכן הייתי מצפה ששניהם יזכו להתייחסות זהה מצדך. אלא שבדיוק כאן אוהד מגיע ההבדל. מסתבר שכלפי מיעוט אחד אתה תמיד באופן אוטומטי מגלה חיבה, הזדהות, הבנה ורחמים, וכלפי המיעוט השני אותו דבר בדיוק, רק הפוך. תגיד לי למה? כשהערבים התפרעו במבצע שומר החומות, אמרת לי שלא מדובר בטרוריסטים ושהם לא אשמים, ושכך מגיב מי שמפלים אותו 70 שנה, ושאתה בכלל מתפלא איך הם כבשו את הזעם שלהם עד עכשיו. וכשמיעוט חרדי מתפרע בירושלים על תוואי הרכבת הקלה, הם אנשים חצופים ואוכלי חינם שאחת ולתמיד צריך ללמד ולחנך אותם מפה בעל הבית. תגיד לי אוהד, למה כשמפלגה איסלאמית מעניקה חיים לקואליציה שתמכת בה, אתה שלחת להתרעננות את כל אלה שטענו שהממשלה שלך
נשענת על תומכי טרור בטענה שהגיע הזמן לחבר מגזרים ושצריך ללמוד לחיות עם שכנים. אבל כשיהודים שאותם אתה מכנה תומכי טרור מצטרפים לקואליציה, זו פתאום ממשלה קיצונית ומסכסכת שאין לה זכות קיום ושבגללה יש אפילו מקום לשקול רילוקיישן. למה? כשהמיעוט החרדי דורש מיליארד שקל לאברכים כדי להיכנס לקואליציה, זו סחטנות, שוד הקופה הציבורית וטפילות. כשהמיעוט הערבי דרש 50 מיליארד שקל בשביל כמה אצבעות בכנסת, אז זה היה לגיטימי כי זה מחיר הדמוקרטיה. איך זה ששתקת כשמישהו שהיה חי בגן עדן הציע לשלוח אותנו במריצות למזבלה, וכעת כשמתברר שהשולח נשלח לאופוזיציה והנשלחים לממשלה, אתה לא מפסיק לקטר. למה כשטענתי בפניך שאנשים שהיו מרוחים בצד הנכון של הפרוסה מינו מקורבים לתפקידים ציבוריים, אתה הסברת לי שזה כדי לנקות אורוות ולהילחם בשחיתות שנשארה אחריהם, שהנמרחים של אתמול רוצים למרוח היום את שלהם, זו פתאום שחיתות בהתגלמותה וקץ הדמוקרטיה. למה כשמאלצים אותנו לשמוע שירת נשים ומסרבים לתקצב אירועים בהפרדה כי כך מאמינים אלה שיושבים על השיבר, אז זו נאורות וקדמה. כשהחרדים מבקשים שהגיור יעשה על פי ההלכה שלהם בלבד כי הם יושבים על השיבר וכי כך הם מאמינים, זו לפתח חשכות ושכרון כוח. תגיד לי, למה כשרבין רצה להקים ממשלה, היה מותר לו לחוקק חוק עוקף בג"ץ, כי כל הדרכים כשרות להקים ממשלה, אפילו עם החרדים. כשהיום החרדים דורשים לחוקק את אותו חוק ממש, זה הופך לדורסנות לשמה. אם פסקת ההתגברות היא החרבת בית המשפט, ואם רבין כבר חוקק בעבר חוק כזה, הרי שבית המשפט כבר נחרב, ואיך אפשר להחריב אוהד בית חרב. חוץ מזה, אוהד, תסכים איתי, אם החרדים היו נוטשים את המחנה הלא נכון, וחוברים למחנה הכן נכון, האם הזמירות לא היו משתנות מקל וחומר? אם את מועצת האשורה אפשר לבלוע תמורת 50 מיליארד רק כדי להקים ממשלת ריפוי, מה זה בשבילה מועצת חכמים שרוצה רק מיליארד אחד? אתה הרי בחור חכם, או תסביר לי אתה, איך שכל ישר יכול להיות כל כך עקום? מילא אני, שהתורה קובעת לי מה ישר ומה עקום, אבל אתה שמחליט בעצמך איך זה קורה. אתה הרי אדם נאור ומוסרי, אז איך זה שהמוסר והערכים שלך מחליפים צבעים? למה הדמוקרטיה קדושה רק כשהיא בצד שלך? וכשהדמוקרטיה חושבת הפוך ממך, צריך להציל אותה מעצמה. אתה משווה, אמר לי יועד, ערבים לא יכולים לשרת בצבא בגלל שזה נוגד את האמונה שלהם. מה, אתה מצפה מהם להילחם לצידנו נגד האחים שלהם? באחים לא נלחמים, אהרון. זה נכון, אמרתי לו. אבל גם החרדים טוענים שהשירות הצבאי נוגד את האמונה שלהם. אז למה מה שאתה מרשה לערבים, אתה לא מרשה לחרדים? פשוט, אמר לי יועד. זכותך, אהרון, להאמין במה שאתה רוצה, אין לי בעיה עם זה, אבל קודם תתרום לחברה שאתה חי בה. אתה לא יכול באופן חד צדדי להחליט להאמין במשהו, כשזה על חשבוני, בלי שהסכמתי לכך. והערבים, שאלתי אותו, הם כן ביקשו ממך רשות לפני? לאן נעלמה הסיסמה, אם אין נאמנות אין אזרחות? הרי לא אני המצאתי אותה, אוהד המציא אותה, ההוא מגן עדן, לא? ואז חברים, לפני שאוהד יסביר לי שמדובר בדמגוגיה זולה, שזה בעצם אומר שאין לו משהו יותר טוב להגיד, הצעתי לו הצעה. אני מקווה שלא תכעס, אמרתי לאוהד, שאני מציע הסבר לתופעה הזאת דווקא מתוך פרשת השבוע, נכון? הרי אתה זה שטענת בפניי ובצדק, שלדתיים אין מונופול על התנ"ך ושהוא שייך גם לך. אז הנה אני משתמש בו, ברשותך כמובן. בפרשת חיי שרה, התורה מתארת כיצד אברהם אבינו מבקש מאליעזר עבדו לצאת לחרן כדי לחפש שם אישה ליצחק. אלא שלפני שהוא שולח אותו, אברהם אבינו קורא לאליעזר ומשביע אותו, שנאמר, ויאמר אברהם אל עבדו זקן ביתו המושל בכל אשר לו, שים נא ידך תחת ירכי והשביעך בה השם אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו. אלא שכאן אוהד עולה השאלה. למה אברהם משביע את אליעזר? אם הוא סומך עליו, למה הוא משביע אותו? ואם הוא לא סומך, אז מה תועיל השבועה? חוץ מזה,
הרי אליעזר לא היה אחד שאי אפשר לסמוך עליו. חז"ל כותבים במדרש שהוא היה צדיק בדיוק כמו אברהם אבינו, שנאמר שהיה זיו איכונין שלו דומה לאברהם, שהוא שליט ביצרו כמותו. אז אם אליעזר אוהד היה דומה לאברהם ומושל ביצרו כמו אברהם, למה אברהם משביע אותו? בגלל ההמשך. בתורה נאמר שאחרי שאברהם מבקש מאליעזר ללכת לחרן, אליעזר שואל אותו כיצד עליו לנהוג אם האישה לא תרצה לבוא לארץ כנען, שנאמר, ויאמר אליו העבד, אולי לא תובע האישה ללכת אחריי אל הארץ הזאת? אשב אשיב את בנך אל הארץ אשר יצאת משם? ועל זה כתבו חז"ל במדרש, בת הייתה לו לאליעזר, והיה מחזר למצוא עילה שיאמר לו אברהם לפנות אליו להשיאו ביתו. אתה מבין עוד? חז"ל מספרים שלאליעזר הייתה בת שהוא מאוד רצה שתהיה אשתו של יצחק. לכן, עוד לפני שהוא יוצא לחפש אישה ליצחק, הוא כבר חושב על כך שהשליחות לא תצליח. למה? כדי שאז הוא יוכל להשיא את הבת שלו ליצחק. לכן אברהם השביע אותו. אברהם ידע שאליעזר ירא שמיים בדיוק כמוהו, אבל אברהם ידע שאפילו ירא שמיים, כשיש לו נגיעות אישיות, שיקול הדעת שלו משתנה בהתאם לנגיעות האישיות שלו. לכן הוא משביע אותו, כדי שלא יעצב את המציאות בהתאם לנגיעות האישיות שלו, כדי שלא יתרשל בשליחות שלו בגלל הנגיעות שלו. הוא משביע אותו כדי שנבין שגם אדם שיש לו יראת שמיים, כמו אברהם אבינו, כשיש לו נגיעות אישיות אוהד, יראת השמיים שלו כבר לא מחסנת אותו מטעויות. כדי שאז גם אם הנגיעות שלו ינסו לבלבל אותו, השבועה שהוא נשבע לו, תחזיר אותו אל המחשבה הישרה. הבנת אוהד? לכן מה שמותר לך אסור לאחרים. כי כשאנחנו נגועים בנגיעות אישיות, כל עולם הערכים שלנו מתעצב לאור הנגיעות האלה. אנחנו אוהד מיעוט במדינה וגם הערבים. אלא שהערבים שונים מאיתנו בדבר אחד. הם, בשונה מאיתנו, לא מזכירים לך אוהד את הקדוש ברוך הוא וגם לא את תורת ישראל. האמונה שלהם לא מחייבת אותך, היא שלהם, היא לא שלך. הם לא מזכירים לך אוהד מאיפה באת ואת מה נטשת. זה שורש ההבדל. אנחנו מהווים איום על אורח החיים שלך, על הערכים שלך. אנחנו האלטרנטיבה. לכן אנחנו כל כך מרגיזים אותך, כי הערבים הם רק שכנים שלך, ואנחנו אחים. זו התשובה היחידה או שעונה על השאלות ששאלתי אותך, ואתה יודע מה? אתה צריך לשמוח. למה? כי אם אליעזר שהיה ירא שמיים כמו אברהם אבינו היה חשוף לטעויות בשיקול הדעת בגלל נגיעות אישיות, אז אני ואתה בחברה טובה. ועוד נקודה לסיום. לפני פחות משנתיים עמד מישהו על דוכן הכנסת והסביר בטוב טעם שהמפסידים צריכים להתרגל לקבל את החלטת הרוב, למרות שהם התרגלו שהרוב תמיד בצד שלהם. אז עכשיו שיישם. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.